שלום הרב, כמו שהרב יודע, אני עוד מעט מתחתן. מזל טוב. ואני רוצה שהילדים שלי ישתתפו בחתונה השנייה שלי. זאת אומרת, יש לך ילדים מהאישה הקודמת? כן. אוקיי. מותר? מותר. אז באמת יש בזה, בהלכה יש פוסקים שדיברו על זה האחרונים, ובעצם בחופה עצמה המנהג הוא שלא להשתתף בחופה עצמה, אבל באירוע עצמו כן ניתן להשתתף. ולמה לא, שהילדים לא יהיו בחופה, וזה המנהג וכך צריך לעשות, שהילדים לא יהיו בחופה, אבל באירוע ובשמחה כן. למה? כי בחופה יש שתי סיבות. א', לילדים לראות את אבא שלהם נושא אישה אחרת, עדיף שבזמן הזה, חומרים, שישארו עם העבר שלהם של אבא ואמא. והסיבה השנייה היא, שגם כתוב את זה בפוסקים, זה שכדי שהאבא או האמא יבנו את החיים שלהם מחדש, ללא זיכרון מהעבר, שיהיה להם את ה... זאת אומרת, את הצלקות מהעבר, וזה מאוד דק, ההבחנה הזאת בין לזן, כי תמיד נשארים ביחד עם הילדים, לא משנה מאיזה בן או בת זוג הם הגיעו לעולם, אבל הם הילדים שלנו. אבל ברגע שאנחנו בונים את העתיד שלנו עם אישה אחרת או עם גבר אחר, אז בהחלט צריך את הספייס הזה, את הזמן ואת הרגע, שבעצם אנחנו בונים חיים חדשים בצורה שלא תזכיר לנו באותו רגע את העבר שלנו, על מנת שנוכל לכוון יותר בחופה, ועל מנת שגם האישה, שאתה עתיד להתחתן איתה, אז גם יהיה לה רק את בעלה באותו רגע של החופה, ושתבנה עתיד בעצם טוב יותר. זאת הסיבה למה הילדים לא נוהגים להישאר בחופה. תודה רבה, הרב.